דווקא בראש התמנון. כי אני אני הקדשתי חלק ניכר מחיי כדי למנוע דבר אחד, שמשטר האימים הזה ישיג נשק גרעיני, שבאמצעותו הוא מבקש להכחיד את מדינת היהודים, ולהביא קץ להיסטוריה היהודית. אנחנו היינו הראשונים ששברו את מחסום הפחד. הפחד לפעול באיראן עצמה. ואני זוכר את התחושה שלי. איזו התרגשות, איזו גאווה, צמרמורת. ואני יודע שגם אתם חוויתם כולכם את זה. אנחנו היינו ראשונים לפעול משום שידענו מה מוטל על הכף. אבל אם הייתי אומר לכם לפני שנה שהטייסים והטייסות שלנו יטוסו באיראן, מי היה מאמין? ואם הייתי אומר לכם לפני שנה שארצות הברית של אמריקה, המעצמה החזקה בעולם, תילחם לצידנו כתף אל כתף, כנף אל כנף, במשך קרוב ל-40 יום נגד האויב המשותף, מי היה מאמין? אבל כל זה קרה כי אנחנו יזמנו, אנחנו פעלנו, אנחנו תקפנו. ולמה יצאנו למערכה? כי איראן הייתה קרובה מאוד להשיג נשק גרעיני, ולהשיג יכולת לייצר טילים, אלפים של טילים. לא קומץ טילים ביום שהיו נופלים עלינו, מאות רבות מדי יום. שני איומים קיומיים שהיינו מוכרחים להרחיק מעל ראשנו. אם לא היינו יוצאים לעמק אביב, ואחר כך לשאגת הארי, לאיראן כבר היו פצצות אטום. את זה מנענו. האמריקנים, אתם זוכרים את התקפה על פרודו עם ה-B2, איזו עבודה מצוינת הם עשו. ואנחנו תקפנו גם מצבורי טילים וגם מאות משגרים. וכל זה הרחיק מעלינו איום קיומי כפול מיידי. אבל אחרי עמק אביב, כמה חודשים לאחר מכן, הגיע אליי שוב מודיעין מדויק ושוב בזמן. והמודיעין הזה הראה שחמינאי הורה לחדש ואפילו להרחיב גם את תעשיית הגרעין וגם את תעשיית הטילים. אני משתמש במילה תעשייה, כי הוא מתכוון לדבר הרבה יותר נרחב מתחת לקרקע. הוא רצה להטמין גם את ייצור הטילים וגם את ייצור הגרעין עמוק עמוק מתחת להר גבוה, באופן כזה שאפילו מטוסי ה-B2 לא יכולים להגיע לזה. ושוב, לא יכולנו לשבת בצד, יצאנו לפעולה. אנחנו בשאגת הארי חיסלנו עוד 8 מדעני גרעין שעסקו הפעם בהנשקה, זה ייצור הנשק, לא רק האורניום המאושר, אלא הנשק, בלי זה אי אפשר לייצר פצצות אטום. אנחנו השמדנו את מפעל המים בעיראק, אנחנו השמדנו את כל מערך הצנטריפוגות שלהם, וגם מפעל לייצור אורניום. כלומר, בעצם הגענו למצב שלאיראן אין מפעל העשרה אחד פעיל, ושרוב היכולת שלהם לייצר טילים נעלמה. יש להם טילים, יש להם מחסנית של טילים, והיא הולכת ומתרוקנת. זאת אומרת, אנחנו הצלחנו פה לקטוש את תוכנית הגרעין, לקטוש את תוכנית הטילים, והיה לנו גם יעד נוסף, לקטוש את המשטר באיראן, להחליש אותו לרמה הנמוכה ביותר, החלשה ביותר שלו, מאז הקמת המשטר לפני 47 שנים. ואני רוצה להגיד לכם מה עשינו. אנחנו חיסלנו את המנהיג העליון חמינאי, את מחליפו בפועל, לריג'ני, את שר ההגנה, שר המודיעין, הרמטכ"ל של צבא איראן, את מפקד יחידת המבצעים של כוח קודס, את מפקדי משמרות המהפכה, את מפקדי הבסיז'. פגענו במפעל הגדול באיראן לייצור גז, במאגר דלקים, בקשרים ומסילות ברזל ששימשו להעברת כוחות ונשק, בעשרות מפעלים לתעשיית הנשק. ויש עוד הרבה פרטים. אני חוסך מכם, אבל לא חסכנו מהם. אנחנו עשינו כאן שינוי ענק. יש אנשים שאומרים, אין לנו הישגים ענקיים. וזה מתבטא במשטר המוחלש הזה, שהוא מבקש, מתחנן להפסקת אש. זה מתבטא בסכסוכים פנימיים, בצמרת, אנחנו יודעים על זה. אנחנו רואים את הקושי ההולך וגובר שלהם לענות על צורכי האזרחים. זה מתבטא בהיחלשות עמוקה של משטר האימים. איראן היא כבר לא אותה איראן, וגם ישראל היא לא אותה ישראל. הם שאיימו להשמיד אותנו, נלחמים עכשיו
על ההישרדות של עצמם. ובאשר לזרועות התמנון, גם כאן עשינו דברים ענקיים. קודם כל קבענו כלל. ישראל לא תסבול מצב שארגוני טרור יושבים על גבולה. ולכן יצרנו רצועות ביטחון עמוק בשטח האויב. בעזה אנחנו שולטים למעלה ממחצית, מ-50% של שטח הרצועה, אנחנו לופתים את החמאס מכל עבר, ואנחנו נטפל בו. בסוריה אנחנו נמצאים בשיא החרמון, ואנחנו מגיעים עד הירמוך, ושם אנחנו גם דואגים, כפי שדאגתי, לבעלי בריתנו הדרוזים, לאחינו. בלבנון בא שינוי כותבי, אנחנו עדיין נלחמים בהם, עוד לא נגמר. אתם ראיתם, רק לפני כמה ימים, אנחנו עשינו את המבצע העוצמתי ביותר מאז הביפרים. אנחנו חיסלנו מאות מחבלים בבת אחת, ב10 דקות. וידנו עוד נטויה, זה נמשך כל הזמן. אנחנו נלחמים בחיזבאללה, כי מנוי וגמור איתנו, מנוי וגמור איתי. להחזיר את הביטחון לתושבי הצפון, מגיע להם כמו לכל אזרחי ישראל. אני רוצה להגיד לכם מה קרה כאן. כתוצאה מהעוצמה הזאת שהפגנו, לבנון פנתה אלינו, בחודש האחרון פנתה כמה פעמים, להתחיל בשיחות שלום ישירות. זה עוד לא קרה לנו בהיסטוריה. בעצם זה קרה פעם אחת לפני עשרות שנים. אבל עכשיו הם פנו אלינו, ואני אישרתי את זה. כפוף לשני דברים. אנחנו רוצים להגיע לפירוק חיזבאללה מנשקו, ואנחנו רוצים הסכם שלום אמיתי, הסכם שלום שיחזיק מעמד לדורות. ואני רוצה להגיד לכם דבר נוסף. לא רק לבנון פונה אלינו. מדינות רבות אחרות, גם במזרח התיכון וגם מחוצה לו, לשיתופי פעולה, לבריתות, כי הם רואים את העוצמה שלנו. העוצמה מקרבת. כמו שהחולשה מרחיקה, העוצמה מקרבת. וישראל היום חזקה מאי פעם. ישראל הקטנה הזאת, קטנה אולי בשטח, אבל ענקית ברוח ובנחישות. והפכנו למעצמה האזורית החזקה ביותר, כולם מבינים את זה, ובמובנים מסוימים גם למעצמה עולמית. אז אומרים לנו, אין הישגים? יש כאן הישגים אדירים. זה שינוי היסטורי. אנחנו קטשנו את הגרעין, קטשנו את הטילים, קטשנו את המשטר, יש לנו ברית שלא הייתה כדוגמתה. עם ידידנו הגדול, נשיא ארצות הברית, עם צבא ההגנה לישראל, בין צבא ההגנה לישראל, וכמובן צבא ארצות הברית, יחסים שמעולם לא היו. עכשיו, ההישגים הללו עוד לא הסתיימו. יש עדיין חומר מואשר באיראן, ואיך אמר הנשיא טראמפ? צריך להוציא אותו, או שהוא יצא בהסכמה, או שהוא יצא בדרכים אחרות. אבל אנחנו עובדים בשיתוף פעולה ביני לבין הנשיא טראמפ, בין ישראל לארצות הברית שלא היה כדוגמתו. אלה הישגים שמשנים את כל מאזן הכוחות, וישראל היא ישראל אחרת, חזקה מאי פעם.